כל, השבוע ראינו איחודים דרמטיים של זוגות במערכת הפוליטית, אבל עם כל הכבוד, יש צמד אחד חזק שנשאר יציב מול כל הסערות והסקרים. שבת שלום לנורית גפן. שבת שלום. ושבת שלום להילה רגב. שבת שלום, חברות. יש כאן מספר 1 ברשימה, מספר 2. נורית, את תובילי את הרשימה. היא אחת, כי לי יש הפרעת קשב וריכוז חמורה. והיא מחזירה אותי מדי פעם. כן, אחריי, בטוב, ביחד. אז מספר 1, לכבוד יש לך מספר 1 הגעתי מנומר. היום, קודם כל אני רוצה, שיניתי קצת, יצאתי קצת מהקווים. זו חולצה שמתוך יריד הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. כל שנה יש את יריד מתלבשות על זה. השנה הוא בנמל תל אביב, במקום שנקרא ספוט, בין ה5 ל7 למאי. וזה מיזם מדהים, מעצבים ומעצבות ישראליות תורמים בגדים. נשים יכולות לבוא ולקנות במחירים נהדרים. והכל הולך, כל ההכנסות הולכות קודש למרכז הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית בתל אביב, שעושים עבודת קודש. אני מתנדבת שם כבר שנים, וגם אפשר לקנות בגדים של מעצבים ישראלים במחירים מדהימים. כאילו, ווין, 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 ווין. מדהים, יפה. טוב, מה על הפרק? אני חושבת שכולנו צריכות לעבור לשוודיה. חכו. שוודיה זה המקום. אני אסביר למה. משהו נורא. תקשיבו, אני הייתי בקופנהגן לפני איזה 10 שנים. מעולם לא הייתי שקופה יותר. כולם היו יותר גבוהות, יותר רזות ויותר בלונדיניות. לא רוצה להגיע לך. לא מעוניינת. כל היתרון היחסי שלי הולך לאיבוד שם. אני כאילו, זהו, הם... אילני, בחורה מזרחית נמוכה, תסתובב בשוודיה. וואו, אני עוברת לשוודיה. אני אוכל להיות... כולם עליי. אני תופסת שם. אבל אני לא יודעת אם אתם יודעות, אבל שוודיה היא מדינה היפר טכנולוגית, יש שם תעשיית הייטק מטורפת, תעשיית הנדסה מטורפת, ספוטיפיי הוקם שם, שקט מטורף, יש להם הרבה דברים לעשות. יש להם הרבה דברים לעשות, יש להם מערכת ציבורית מאוד תומכת, והם קיבלו החלטה סביב נגיד 2017 להתחיל להכשיר את הדור הבא. הקימו תוכנית טכנולוגית מטורפת, הכניסו מסכים וטאבלטים מגילי הגן, לימודי טכנולוגיה, שהבינה מלאכותית נכנסה, הכל, ואז יצאו מבחני פיזה ב-2022, ומה הם גילו השוודים על הילדים החמודים שלהם? שישנה רגרסיה. רגרסיה בקריאה, כן. הילדים השוודים הידרדרו במדד הקריאה, באוריינות המילולית שלהם, ועכשיו הם קיבלו החלטה לעשות יוטון ורוורס לגמרי, ולהוציא את כל המסכים מבתי הספר. הם מוציאים סכום שלא יודעת מה, מיליארדי קורנות, לקנות ספרים מנייר, עפרונות, עטים. הם ממש לוקחים את כל מערכת החינוך שלהם ומחזירים אותה אחורה ואומרים, לא לומדים יותר עם טאבלטים, הדבר הזה לא הולך, ילדים צריכים לכתוב ביד את האותיות, הם לא צריכים מסכים להסחות דעת, אסור להכניס טלפונים בכלל לבתי ספר יסודיים וחטיבות הביניים, ודעתי בעניין ידועה לגבי הדבר הזה, אבל אני אשמח לשמוע מה דעתכם. זה מעניין הסיפור הזה, אם אפשר לחזור אחורה. זהו, אני רוצה להגיד לך, אי אפשר לחזור אחורה. באמת, אי אפשר. זאת נוסטלגיה שאי אפשר לחזור עליה. אי אפשר, זה כמו שהיה המהפכה התעשייתית. אי אפשר. מה שאני אומרת, בשביל הספרים והמחברות והעפרונות, עוקרים, כורתים כל כך הרבה עצים בשביל זה. אנחנו עכשיו שומרים על הסביבה, וצריכים הרבה עצים, ושלא יחרטו את כל האמזונס שיחרטו, בגלל מחברות הספרים. אני יודעת שיש נורא משהו כיפי לפתוח עיתון, או להחזיק ספר ולהריח את הדפוס. נורית, זה לא עניין של כיף, וגם עם כל הכבוד לאיכות הסביבה, זה לא העניין פה. יש ממש מחקרים שאומרים שילד משתמש בעיפרון וכותב על נייר, שילד מחזיק ספר פיזי, הוא נכנס... השאלה היא, עם השנים האלה שהם ראו את הרגרסיה, השאלה אם פה קבור הכלב, אם הבעיה היא במסך או לא בדברים אחרים שהשתנו בחיים, ממערכת חינוך שהשתתה, הורים, חינוך אחר. אני לא בטוחה שדווקא במסך כאילו קבורה הבעיה. אבל רגע, יש עוד משהו טוב. אני הייתי הולכת לבית ספר עם ילקוט, המון ספרים, המון מחברות, קלמר וזה. היום את הולכת עם טאבלט, את לא צריכה לסחוב שום דבר. יש לוקרים. לא. יש ארוניות. לא. ומה רע? תשמעי, אי אפשר לחזור אחורה. אז הם יהיו מטומטמים, דרך אגב, מהצ'אט GPT, מקלוד, מג'ימיני, מזה, את לא מבינה שאי אפשר? אני רוצה להביא זווית אחרת, ואנחנו רואים את זה, וזה גם התחיל, אני חושבת, במדינות הסקנדינביות, כל העניין של הנייד בבתי הספר, שהיום גם פה אומרים, לא להיכנס עם נייד. תשמעו, נכון שאי אפשר לקחת את זה אחורה, אבל יש משהו גם נורא נכון בלהסתכל על המצב ולנסות
לתקן אותו, נורית. כלומר, כל היום מסכים, אני בטוחה שגם בזמן שהילדים יושבים עם הטאבלטים וכאילו אמורים ללמוד, הם גוללים ברשתות חברתיות, יש המון הסחות דעת. ושגם לנו המבוגרים זה משהו שעושה לא טוב, ואנחנו ננסה, גם אם ננסה לשלוט בזה, ואני אגיד לעצמי היום, את יודעת מה, מהרגע שאני מסיימת את התוכנית, אין נייד יותר, אין להיכנס לרשתות חברתיות. תקשיבו, זה קשה, אנחנו כולנו מכורים, אבל בסוף, גם בסיפור הזה של לדפדף, וגם בסיפור הזה של לכתוב, יש הרבה מאוד דברים שמופעלים קוגניטיבית, כשעושים את זה, אני חושבת שצריך להחזיר את זה, וגם זה תלוי איך אתה מתווך את זה לילדים. בדיוק. כמו שפתאום תקליטים חזרו, והסאונד הוא אחר. בסדר, חזרו עכשיו. אז יכול להיות שגם את זה אפשר יהיה להחזיר. אני חושבת הרומנטיזציה של הספרים, הדפדוף, אני אומרת לכם בעצמי, אני ארח להחזיק ספר ביד, ולא טאבלט, כי יש את כל הספרים בטאבלט. אם כבר, תראה, את לא יכולה להוציא את הטאבלט ואת הטלפון מהבתי ספר, כי בתי ספר גם עוד רגע הולכים להיות מיותרים. הם יהפכו להיות מגרשי משחקים ושעשועים וזה. כי הם לימדו הכל במחשב, הם לא צריכים את כל האינפורמציה בבית ספר. מה שאני אומרת שהכל השתנה, כמו שאת אמרת, זה לא רק זה. כל הסביבה השתנתה. כבר, את לא יכולה לחזור, אי אפשר לחזור אחורה. ואני אגיד לך עוד משהו, אני כאישה מבוגרת, את לא יודעת, הפלאפון מציל אותי. אנחנו דיברנו על זה והזכרנו את זה, ואני רוצה להגיד לך שכאילו התקדמנו ואי אפשר לחזור לאחור, חייבים גם להגיד מה איבדנו בדרך. העובדה שילדים לא מחזיקים ספר ביד, לא נכנסים לקריאה עמוקה, ולא בראשית קריאה, לא מתנסים בלכתוב את האותיות, אלא רק להקליד אותם, זה מחוות אותם אחרת. אבל למה אנחנו ישר הולכים לאיסור? כאילו, למה לא... מסך זה כלי בסוף. מסך זה כלי של העולם הזה, שהם יהיו בעולם המבוגרים, הם יצאו לעולם המתאים, הם יצטרכו לעבוד עם טכנולוגיה ועם מסכים, ולא ללמוד מחדש. אני חושבת שמסך הוא כלי, פשוט צריך לדעת איך לעבוד עם הדבר הזה, כמו כל דבר. אנחנו תמיד חוזרים לעניין של מינונים. את יודעת מה? תני לו טאבלט טיפש. כמו שלחרדים יש טלפון טיפש, כן? תני לו טאבלט טיפש, שיהיה שם רק חומרי לימוד, לא זה. נורית, הילדים אני אגיד לך מה, זה בסוף, זה מתקשר הכל להכל, זה בסוף אחריות שלנו כהורים, אם דיברנו בהתחלה על אלימות, הכל מתקשר להכל. מתי נותנים להם את הטאבלט? מתי לתת, מה לתת. הם יראו את זה בהסתר. האיסורים האלה לא עובדים. לקחו לי שוקולד, הלכתי לשכנים לאכול שוקולד. לקחו לי זה, אי אפשר לעצור. אני רוצה לתת טיפ. כאימא לשלוש בנות שהגדולה בכיתה ו' ואכן משתמשות הרבה מאוד בטלפון, אני מאוד אוהבת לקרוא ספרים פיזית. אני לא אוהבת בדיגיטל, אני לא מתחברת לזה, ואני מאוד מאוד אוהבת לקרוא ספרים. אני כל ערב מכבה את המכשירים, מניחה את הטלפון מחוץ לחדר שינה, ואני לוקחת ספר פיזי מהספרייה לרוב, ויושבת לקרוא. ובחודשים האחרונים, הבת הגדולה שלי מתיישבת לידי וקוראת ספר. היא רואה אותי קוראת את הספר פיזית. ספרים נוראים, אגב. אני רוצה להגיד לך משהו. אבל זה נושא אחר. את אומרת שאת קוראת ספרים, המון לא קוראים ספרים, בגלל מה שקורה, בגלל, את יודעת, הכל, גם הקורונה, גם המלחמה. אני היום קוראת כל לילה, קראתי, עכשיו כבר לא, 30 עמודים. את באה למחרת לישון, את אומרת, אני אקרא עוד 30 עמודים, אבל לא זכרתי מה קראתי אתמול. אין לי מושג מה קראתי אתמול, רגע. ואז אני קוראת את אותם 30 עמודים עוד פעם. אני באה למחרת לישון, שנים קוראת 30 עמודים. שבועיים אני קוראת את אותם 30 עמודים, אני לא זוכרת. את יודעת, תסכול, אמרתי, שילכו קיבינימט עם הספר. אני קוראת עכשיו רק כתבי עת דיגיטליים, לגמרי. כמו אלכסון, כמו היום הזה, כמו מהותי, כמו, לא יודעת, אפוק, כמו... יש המון. שאת קוראת ואת מסיימת עכשיו, ואחרי דקה שכחתי, אבל לפחות אני שמחה, באותו רגע נורא שמחתי, זה נורא מעניין. אני מודה שאני הכי אולד פאשן שיש. וקוראת... אני אובססיבית על ספרים. בואי לישון. אני גם, אבל לא הולך לי. אין יום שאני לא קוראת. אני מכיפור לכיפור. אבל לא הולך. אין יום. כל כיפור. רציתי להגיד עוד משהו. יש שם סדרה, הגלים מתחזקים. כן, הגלים מתחזקים. כמה דקות... דקה? זה הפורמט, לא דקה, שתיים. תראי, זה מה שהם יכולים. 2 דקות לראות את זה, אין ספק שהקשב שלנו הולך, הוא מתקצר. השאלה, כמו שאמרנו, במינונים, ומה אנחנו נותנים לזה... לא נגיד לך. אני חושבת שאי אפשר לתאר את זה. בואי אני אגיד לך, גם מה הולך להיות.
כן. יגדלו פה מטומטמים, חסרי מוח. אבל עם צ'אט GPT. וישב GPT. אני רוצה להקליל, טוב, יאללה, לעניין הבא. עכשיו אני רוצה להקליל, עכשיו אנחנו מקלילים? עכשיו אנחנו מקלילים עוד יותר. אני צפיתי, אני קראתי השבוע את דרמת ביטול החתונה של אלין כהן ובר לוי. את אלין אני באופן אישי מאוד מחויבת האישיות האינטרנטית שלה. הם היו אמורים להתחתן, עלה המון תוכן בעמוד האינסטגרם שלה לגבי החתונה. היא ממש עשתה סדרה של של הכנות לחתונה, מיתוג, הכל היה מאוד יפה, ואז החתונה התבטלה, ואיך נגיד את זה, באופן די חד צדדי, הוא בא במדורי הרכילות בעיקר של מאקו, הצד של המשפחה של בר, שלמה החתונה בוטלה, עלו שם טענות על סוכריות שלא נזרקו בעת הנכונה בסלון הקלות, כרטיס אשראי שלא עבר בקניית תיק שנל בחול, וזה הציף המון מתחים שכנראה היו בין המשפחות. אגב, את כל הדיווחים של הרכילות אני לוקחת עם בספקנות. בערבון מוגבל. כן, זה היה גם מאוד חד צדדי, גם ברור שיש סוג של אינטרס. זה מפי השמועה. אני הייתי שלב גדול מהקריירה שלי כתבת רכילות, אני יודעת בדיוק איזה אינטרסים רצים שם והכל, אבל א', זה ריתק הרבה מאוד אנשים, נכון. כמות הטוקבקים והשיחות והסרטונים שעשו על הדבר הזה. וגם אני שאלת את עצמי, ההכנה לאירוע הזה הייתה מאוד פומבית. סוכרה ותוחזקה, ויש פה גם ספקים ונותני חסות, וצריך... יש פה גם עסק שעומד מאחורי, יש פה אנשים שמחויב להם פרסום על משהו, שזה שווה ערך כספי. הפיצוץ הזה כאילו גרם לי להגיד, שנייה, רגע, אולי הלכנו איזשהו שלב רחוק יותר, רחוק מדי. אתם ראיתם? אתם הייתם מותקנות? אי אפשר לפספס, זה היה בכל מקום. אני מודה שזה התפרסם בשישי שעבר, ואני עוד הייתי כאילו הורמונלית בחתונה של שירה. וא', כאב לי הלב, בגלל שכשאתה מגיע לזוגיות, שאתה מתחזק אותה שנה ומשהו, ויש טבעת, ויש זה, ואתה הולך לקראת הדבר הזה, אז קודם כל נקרא לי הלב, פרידה זה לא דבר קל. יש משהו בעידן הזה של המשפיעניות, שהכל בחוץ. עכשיו, זה כאילו אומרים לטוב ולרע, זה כאילו כל אחת שהיא משפיענית כזאת, יש לה חוזה בלתי כתוב עם הקהל שלה, של אני מביאה לכם הכל, אני מדברת על הכל, אבל בחוזה הבלתי כתוב הזה צריכה להיות גם כוכבית. אהבתי את השתיקה שלה, אהבתי את זה שהיא לא משתפת פעולה, שהיא שמה כאן איזשהו גבול, שהיא תגיד מתי אני רוצה להגיב לדבר הזה. ובעיקר כאב לי הלב, באמת אבל, כי הכל כל כך בחוץ, שאתה לא מצליח בכלל להשאיר משהו לעצמך. עכשיו אנחנו מדור שאת יודעת, אנחנו מקסימום היה קופץ עלינו איזה פפרצי. כן, זה אבל יכולנו באמת לחיות את החיים שלנו. קשוח. בפומביות, אבל להשאיר לעצמנו את הדברים בדיוק האלה. אנשים יותר. אני אגיד לך מה, אני מן השמועה, מפי השמועה, ומה שקראתי, הסוכריות, רציתי לשאול אם זה נכון עם הסוכריות. מה? אני רק אתן איזשהו הקשר, שחלק ממה שנכתב בפרסום זה כשהיא הגיעה לסלון קלות של אחותו של בר, והיא ציפתה שיזרקו עליה סוכריות. יש לי שאלה אלייך, מה, היא עולה לתורה? מה, היא בר מצווה? שזורקים עליה סוכריות? את באה לסלון קלות עם שמלות לבנות, לא נכנסת... לא זורקים סוכריה, שמלה לבנה. איזה שאלה. והתיק, מה, הוא הבטיח לי תיק, זה מה שנקראתי. בסדר, אבל זה אמר שמועה, התיק, כן. מהשמועה, מפי השמועה הכל. זה לא פרגמנטים, זה שמועה, את מבינה? אז אני אומרת, מה אתה מבטיח לתיק שנל? אל תבטיחו לבחורות שום דבר, דרך אגב. לא מבטיחים, תשכחו, בכלל לכם כאימהות, אל תבטיחו לילדים כלום. תגידו, אני אשתדל... עכשיו את באה. לא, אני אומרת שעמדתי על בשרי. הבטחתי ולא עמדתי בהבטחה. היום היא בגיל המעבר, והוא כבר עוד מעט בן 53, עבר, ועד היום מזכירים לי את הפדיחה שעשיתי להם, שהבטחתי ולא קיימתי. אל תבטיחי, תגיד, אני אשתדל מאוד מאוד. אני חושבת שכדאי לקרוא את זה בצורה ביקורתית, הרמת פירוט של הפרטים שהיה שם, היחס בין המשפחות, הזה... אני חייבת להגיד לך שזה עשה לי, אני מאוד מתחברת למה שגלית אמרה, זה עשה לי לא נעים. כן. אבל לא יכולנו להפסיק לקרוא. אז אני ראיתי את הידיעה ואמרתי, אני לא רוצה, אני רוצה להגיד לך, אני לא רוצה, כי לא נעים לי להגיד לך. אתה מסתכל על הצד השני, אנחנו יושבים פה אנשים שגם בצד השני בדרך כלל, זה קורה לנו גם בצד השני, ואני מאוד מאמינה, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך, גם אם לא חבריך. נכון, אבל... היה לי מאוד קשה, זה רגע מאוד קשה לאנשים שנפרדו, למשפחות שלהם.
וואלה, לפעמים... אני אגיד לך משהו. צריך לעצור. תראי, היום כבר באמת, אי אפשר כבר, אני לא יכולה, כמה שעות, אני לא יכולה לקרוא, אני לא מסוגלת, אני לא נכנס לו כלום. ואני ניזונה, באמת, הרכילות היא החיים שלי. הרכילות מחיה אותי. קודם כל, היא משאירה אותי רלוונטית. קודם כל, אני מסיימת היום עם גיא פינס. גיא פינס, כשאני רואה את גיא פינס, המוח נכבה לי, ואני רואה מי התחתן, מי התגרש, מי הנה, עם אלין, וזה, ופה ושם. וזה נותן לי חיים. זאת אומרת, תחושה שהחיים שלך סבבה. לא, כי את רואה חיים של אחרים פחות. היום סבבה, פעם היה חרא, אבל אני אומרת, החרא שלכם, תביאו אותו, תביאו אותו. אני ניזונה מהחרא שלכם, אתם לא מבינים את זה? אני חושבת שלא סתם, זה היה... לא רק את כנראה, זה הפך להיות לא סתם. זה אחד הפוסטים עם הכי הרבה חשיפה אבל רגע, אני רוצה במאקו להגיד לכם, סלב השבוע. אתם מזלזלים ברכילות. אנחנו ממש מזלזלים ברכילות. הרכילות זה דבר מאוד חשוב, מאוד חברתי, מאוד חשוב. ואני אומרת לך שאני באמת הלכתי לישון, ששלומית מלכה מתחזקת. עם המטפחת על הראש, יפהפייה, מדהימה נהדרת, מתוקה עם החיוך שלה, וככה הלכתי לישון. לא עם הפרשנים שאולי תהיה מלחמה עוד שבועיים עוד פעם. אני מתה להיות בראש שלך. אני רוצה שלומית מלכה מתחזקת, עם זה אני רוצה לישון. כל החלונות שנפתחים לך, ושלומית מלכה וזה ופה. מלא חלונות. אבל את לא מבינה שאני צריכה את החרא הזה. ואז היא עושה דילית על הכל, בבוקר היא קרה לו שום אבל את דבר. הספר היא לא זוכרת. ברור שלא תזכרי מה קראת. את זוכרת מה שלומית מלכה חבשה על הראש. את שלומית מלכה אני זוכרת, ואני אזכור עוד הרבה זמן. אני חושבת אבל אנחנו זקוקים לזה. אנחנו באמת זקוקים לזה, זה נכון. אני מוכרחה את זה, זה עושה לי טוב. אני חושבת שאפשר לסכם שבמציאות של היום, להיות משפיענית דורש איזשהו מחיר של חשיפה לציבור והכנסת... גדול מאוד, מזלזלים במחיר הזה, זה מחיר לא פשוט. לחיים שלך, ושקורים דברים רעים, אני לא מרוצה מזה, אבל זה חלק מהמחיר הזה. אני לא שמחה לעד, בחיים לא הייתי שמחה לעד. אבל מה, אני קוראת את זה, אני אומרת... וואי, זה חיים הכי טובים. האמת שככה נראית שמחה לעד, אבל לא יודעת, היא לא שמחה. לא, אבל אין מי שיקנה לי תיק שנל, אני גם לא רוצה תיק שנל. קודם כל, מה שיקנו לך... לא, לאלין... תראי, עולה לה תוך כדי, עולה לה. אני רוצה להגיד לך על אלין, היא בחורה, היא ב10 הצבעות בנתה לאימפריה. את צריכה את התיק שנל שלו. לכי תקני לך תיק, מה העניין? כן, אולי זה גם כיף לקבל... אנחנו נסיים כאן. ונאחל לכולם אהבה. גם עצמית זה טוב. לגמרי. אבל גם כאן תירשם פרידה. אושר עד עצם היום הזה. גם כאן תירשם פרידה. תודה רבה, נורית. תודה רבה, הילה. אנחנו נפרדות מכן עד השבוע הבא. תודה. טוב, ועכשיו...